בכלל וואגיו A5. קרניבור מקרם, יש לנו פה וואגיו A5, הכי טוב והכי יקר בעולם. הרבה מאוד כסף יש פה על השולחן, ונעשה אותו בשיטה המסורתית, כמו ביפן. אני כאן נמצא בלונדון, אבל לפני שאני אמשיך, אני רוצה להסביר לכם מספר דברים שתחכימו. קודם כל וואגיו, אומרים משני ואביך. זה לא וואגיו, זה וואגיו. ויש לנו שלוש גרסאות, מה קורה בישראל בנושא הזה. הגרסה הראשונה אומרת שכל מה שיוצא משויש, אנשים שרואים נתח משויש, קוראים לזה וואגיו, זה בעצם שם נרדף לנתח משויש. הגרסה השנייה אומרת שהוסיפו את המילה וואגיו לנתחים מסוימים כדי להקפיץ את המחיר, הסוחרים, הקצבים. והגרסה השלישית אומרת שיש וואגיו, אבל זה כליים, זה קרוס וואגיו. אין באמת וואגיו אמיתי בישראל, לא משנה איך תסובבו, אבל יש קרוסים שהם בעצם תרבטו אותם מפה ושם, ויצא איזשהו משהו שדומה לוואגיו. למה אתם מאמינים? תכתבו לי פה למטה. מה שאני יודע, אתם יודעים. בואו נתחיל איך. טוב חברים, כמו שראיתם, הוואגיו שלנו נצלה על גריל פחמים, כאן בתוך השולחן, כיף גדול, חוויה אחרת. איך אוכלים אותו? אני ביקשתי מדיום, כי ככה אוכלים. נכון שהוא שומני מאוד, אבל זה לא כמו פרות שהשומן שלהם הוא לא טבעי. מה זה אומר? השומן פה טבעי, סופר איכותי. אני לא יכול להעביר לכם את הטעמים, באמת. זה טעם מרוכז של בשר. כל כך עסיסי, ג'וסי, אבל ברמות הכי גבוהות שזה מתפוצץ לכם בפה הטעמים של הבשר הזה. דרך אגב, השומן פה, כמה שהוא שומני, זה שומן טוב, זה כולסטרול טוב. זה לא השומן של זנים אחרים שמשוישים, אבל בסופו של דבר זה נהיה שומן רע. השומן של הוואגיו הוא הרבה יותר איכותי והרבה יותר טעים. וכל הטעם מגיע ממנו, חברים, זה אני לא יכול להסביר לכם מה זה הטעות הזה, באמת. תקשיבו, זה מחליק, זה מחליק בגרון, אין דברים כאלה. וואו. לכם שבמקום לשים מוזיקת רקע, יש לנו את המוזיקה היפנית מאחורה, לא צריך יותר מזה כלום. עכשיו, דיברנו לשון של שור. טעמים מיוחדים יותר עסיסי, אני אוכל את זה ישירות מפה. מי שיודע, יש במרכז את החום ובצדדים אתם יכולים להשאיר את זה כדי שיתחמם. וזה לא בעצם עושה אותו אוברקוק. אני ממליץ, אם אתם מגיעים לפה, לאכול בבת אחת את כל המטעמים. טעם עשיר, ספייסי, מקפיץ את המנה, משהו מדהים. Thank you.
אורגינל, חברים. מטעם. מקפיץ את המנה לרמה אחרת, אבל תאמינו פה. הכל מכינים כאן במקום. עוד כמה דברים שעוד חשוב לכם לדעת לפני שאתם מגיעים לפה. לשריין מראש, פול בוק, חודשיים, שלושה קדימה. הרבה מאוד תיירים יש כאן. אני נפלתי בשעה שאין הרבה אנשים, אני ממש בבוקר. ואתם רואים שהמסעדה ריקה, אבל עוד שעה, שעתיים כבר אנשים יתחילו להגיע. והנה כבר אני רואה מאחוריי כמה אנשים. אם אתם מגיעים ללונדון, אז צ'אנקו צ'אנקו, תבואו, תהנו. ראש פתוח, במקום לא קשה. תיירים מיוחדים, תעופו. שיהיה לחיים.